בעלי עסקים בפארק התעשייה קריית ביאליק. הכירו את בקרוב אצלנו. חסר לכם שירות או בית עסק באזור התעשייה? בית קפה קרוב שאפשר להזמין אליו את הלקוחות שלכם? מפת עסקים שתאפשר לכם לבצע את הרכישות שלכם בנוחות וקרוב לעסק? אולי אתם רוצים לקפוץ להסתפר ואין מספר הקרובה? הייתם רוצים קבוצת נטוורקינג בפארק התעשייה? הדרכות שוטפות בנושאים עסקיים? שירותי כוח אדם והעסקה? עכשיו אתם יכולים להשפיע. הכירו את בקרוב אצלנו, יוזמה משותפת של עיריית קריית ביאליק ומשרד הכלכלה, שמאפשרת לכם לספר לנו מה חשוב לכם. השאלון החכם שלנו מאפשר לכם להביע את דעתכם בצורה נוחה, קלה ומהירה. אז כל מה שלכם נותר לעשות הוא לקחת 2 דקות, ללחוץ על הקישור, למלא את השאלון בקרוב אצלנו.